פשוט, נסביך את השכל שבדבר. בן אדם עושה מדיטציה, מה הוא בעצם עושה? כל היום הוא רגיל לחשוב בשכל מסוים, בשכל הרגיל, ואז מה הוא עושה מדיטציה? הוא יושב, קודם כל הוא יושב, לא רץ. הוא פחות פועל, הוא פחות בדינמיקה של השינויים. הוא פחות בחוויית שינויים. קודם כל שב. אבל הוא יושב, שב, עמוד, לא משנה. תירגע. באופן יחסי זה להירגע. עכשיו, להירגע זה בעצם קודם כל לשחרר אותך מהשכל שלך. עכשיו, מה אומרים לך? אומרים לך? תתרכז בנשימות. מה זה תתרכז בנשימות? תחבא אצל עצמך את המחשבה השיפוטית. זה המהות של תתרכז בנשימות. תחזור על מנטרה פירושו, תחבא את השכל. תהיה בחושך, תחבא את השכל. זה תמיד פונקציה של תחבא את השכל. אחרי שחיבית את השכל, נכון, נרגעת? עכשיו תנסה לחשוב עם השכל. תבין? אבל זה קונטרסטים. למה? אם זה לא היה קונטרסט. למה זה קונטרסט? אם זה לא היה קונטרסט. אם זה תהליך אחד שמרגיע אותך, ותהליך אחד שאתה חוזר להשתמש בשכל. אתה לא רואה את זה בעין? פה את אומרים לך, תחשוב רק על הנשימה, פה אומרים לך, תחשוב למה אתה חי. אומרים לך, תקשיב, תתרכז בנשימה, סיים שתשאל את עצמך למה אתה חי. מה חשוב לי, אבל להגיע לתובנה, למה אני חי? אז מה אכפת לי מה הדרך? אני אומר, אני מאוד פשוט. אם חשוב לך להבין למה אתה חי, זה אומר ש-100% מהזמן אתה צריך לשאול את עצמך למה אני חי. אם אתה שתי דקות מתוך 100% מהזמן מקדיש אותו למשהו שהוא לא לשאול, נפסלת. אתה אומר, מה אכפת לי מה הדרך? בסוף צריך להבין למה אני חי. לא נבין, אני אומר לך, אני בעדך. בסוף, מה אתה רוצה בסוף? להתרכז בנשימות? לא, אתה רוצה בסוף להבין למה אתה חי, נכון? מסקנה, 100% מהזמן להתרכז להבין למה אתה חי. בסוף אתה צריך להגיע ל-100% ריכוז בשאלה למה אתה חי. ולכן, במדיטציה אתה לא 100% מהמשאבים שלך מקדיש אותם להתבוננות. אתה מקדיש עוד דברים שיעזרו לך להתבונן, אבל אתה לא 100% מזה להתבוננות. אתה 100% שם את עצמך כל היום בשאלה הזאת? כן. בעיניי כן. אצלי כן. אצלי 100% מהיום תחשוב למה אתה חי. 100% בכל מה שאתה עושה. כל מה שאתה עושה. אפילו לרגע אחד אל תנוח. ואני אומר לך שזה אוטומטית ישחרר אותך משאר השיגונות. ואם אתה מתרכז במשהו אחר? אז אתה לא... אז אתה תגיע יותר לאט. אתה תגיע יותר לאט. אוקיי. בכל מקרה, הרעיון של המדיטציה זה להרגיע לך את המחשבות. שיש בזה היבט נכון, אבל זה הכל זיוף. כי זה לא במהות, אתה לא באמת נרגע. אתה רק מנסה לחשוב על הנשימה. אבל זה לא, אתה לא באמת רגוע מתוכך. אתה, מתוכך אתה נרבים, אתה רק כאילו... כן, רגוע. שאלה של לשאול את עצמי. רגע, והדרך היחידה להרגיע את עצמך בפנים זה על ידי הבנה. מחשבות שמציקות לך, תחשוב עליהן עוד יותר. נכון. אם יש מחשבות שמטרידות אותך, תחשוב עליהן עוד יותר. איך? איך שאני מסביר לך. תשאל לך, למה זה מטריד אותי? למה? אין בעיה, זה מטריד אותך, תחשוב על זה, תשאל לך, למה? וזה יקדם אותך יותר, הרבה יותר מהר להבין את עצמך, מאשר אם תגיד עכשיו, בוא נתרכז בנשימה, ואחר כך... כי הם אומרים, אני זוכר שעשיתי מיטציה. בין כך ובין כך ובין כך, למה אני שולל אותם? מסיבה פשוטה. כי הם לא התמקדו בעיקר. אם העיקר זה להבין את עצמך, ולא משנה הדרך איך, אז אל תמכור לי את המדיטציה. תמכור לי את להבין את עצמי, ולא משנה איך. אם מבחינתי הוא עושה מדיטציה לפני שהוא מבין אותי, אז אני לא אתווכח איתו. אבל אני לא אגיד לו את זה מדיטציה, כי אין שום משמעות לזה. אבל ברגע שאתה מתחיל להכניס את זה כטקס, ומדבר על זה, ומלמד את זה, מבלבל את המוח, אז אל תתפלא ששכחת שאתה צריך להבין את עצמך. ואתה יודע שיש מלא אנשים שעושים רק את החלק של המדיטציה. בלי חלק של האחרי. כמו יוגה, כמו יוגה, שזה התחיל בלנסות להבין את עצמך, ואתה עושה תרגיל כדי להבין, ועכשיו עושים רק את התרגיל בלי להבין. יש עוד הרבה דברים, גם אומנת לכם. בכל תהליך, נכון, נכון. למה? כי המורה שלימד היה שקרן, אתה מבין? כי הוא התעסק בדרך. הוא נתן לך עצות, וזה בעצם נבע מזה שהוא באמת חשב שיש משמעות לעצות, כמו התורה והמצוות. נניח שהמטרה זה להתקרב לאלוהים, אז אומרים לך, תעשה מצוות כדי להתקרב אליו, אבל בסופו של תהליך, אתה עושה למצוות, אתה שכחת שיש אלוהים. אתה מתעסק בעובדה בפועל. תבין, עכשיו, ברגע שאותו מורה מלמד אותך איך לעשות מדיטציה, בעיניו הוא נוכל, כי הוא צריך ללמד אותך איך להתרכז ולהבין את ה... איך לשאול, מה לשאול, כל השאר, אבל בזבוז זמן. נגיד לך משהו מהניסיון שלי לגבי זה... רגע, אוקיי, הוא קודם. סליחה. סתם, זה לא סליחה. כי זה לא ברור מאליו שהוא קודם. לא, בסדר, אמרתי סליחה. בסדר, בסדר. לא, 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 זה לא בסדר, כי האינסטינקטים שלך צריכים להיות מחודדים. אין סתם לא אמרתי סליחה.
סליחה זה שכל, ואם השכל לא מדויק? כן, דבר. אם זה גורם לי... טוב, אני יותר מנקודת... עכשיו, מה הם טוענים? אני מכיר את הסיפור עם גלי המוח, שאתה עושה זה, ואז יש לך גלי מוח כאלה, גלי מוח כאלה. מה? גלי תטא. כן, גלי תטא, גלי בו. יש... יש את הנושא של המדיטציה, שאתה כאילו... יש לך, אתה מרגיע את הגלי מוח, ואז עשו מחקר, שיש לך גלי מוח אחרים לזה. זה הכל קשקוש מקושקש. שהתודעה שלך עדיין קיימת, עם מוח, בלי מוח, גם שאתה ישן, גם שאתה בשינה עמוקה, גם שאתה בשינה לא עמוקה, עם גלי מוח כאלה, גלי מוח, לא חושב לך צורב את זה. התודעה שלך קיימת, אתה תמיד יודע שאתה קיים, אתה תמיד צורב. זהו. לא משנה איך צורב את הגלגל. כאילו, אני מכיר את המחקר של זה, אבל אין לזה שום משמעות. אין, זה לא מביא אותך לאחדות. הם עשו מחקר שמראה לך שכאילו אתה מוריד את הגלי מוח לאלפא נגיד, נכון? כן, לא יודע אם אחות, אבל זה סובל שחור. בסדר, שאני גם לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך. לא מסכים איתך. משל למה הדבר דומה? אני אסביר לך למה לא מסכים איתך. שהגלי מוח שלך יודעים, אתה לא סובל פחות, אתה רק פחות מבטא את זה שאתה סובל. בנאדם שישן, אתה אומר, תראה איזה רגוע הוא, תראה איזה רגוע הוא, הוא לא סובל. הוא בכלל, הוא בכלל בגלי, לא יודע איזה גלים הוא. כן, אתה אומר, הוא סובל, רק שהוא לא יכול לספר לך פה שהוא סובל, כי הוא בעולם אחר. ואם במצב של ירות הוא יגיד את זה, יוצא מצליח לסטרס? תרכז, אני פשוט יודע מה קורה בתוך התודעה שלו כשהוא לא מדבר איתך. עכשיו, דוגמה, בן אדם נגיד מחייבים לו, אז הוא צועק, ואז פתאום נותנים לו משהו והוא נרגע, אז הוא אומר, הוא לא צועק, הוא לא סובל. אני יודע, ואפילו הוא יכול להיות שהוא לא מדבר איתך בכלל, אומרים, תראה, הוא בגלי איזה גלי מה שאתה רוצה, הוא לא מדבר איתך. אז אומרים, רגע, הוא לא סובל, כי אם הוא הפסיק לצעוק, אם הפעילות שלו במוח ירדה, אז הוא לא סובל. לא, לא, הוא סובל, רק לא, אתה רק לא רואה את זה. קיים שווה סובל. תמיד. איך שלא צורב את זה. באותו עוצמה, רק שאתה לא מתרגש, זה לא מתבטא בעולם שלך. אם בן אדם נגיד צועק פה בחדר, נגיד צורח מכאבים, אז נוציא אותו מהחדר ולא תשמע אותו, זאת אומרת, כנראה הוא לא סובל. אז נרחיק אותו עוד טיפה, נשמע אותו פחות, אבל הוא לא סובל. לא, הוא סובל רק שהוא שם, אתה לא שומע אותו. אתה מבין? כשהם רואים שהוא נרגע, הוא לא שהוא לא סובל. הוא סובל כשאתה לא רואה שהוא סובל. עכשיו, איך אני יודע? איך אני יודע שגם הוא, שהוא כאילו נראה רגוע שהוא סובל, אפילו הוא לא יודע שהוא סובל, הוא מחכה, כן, אני זוכר שסבלתי, היה לי טוב. אז אין בעיה אם הוא לא יודע שהוא סובל. חכי. אבל אם זה... איך אני יודע שהוא סובל? הרי הוא עצמו טוען שהוא לא סובל. הוא אומר, לא, אני כשישנתי, היה לי טוב. הרבה אנשים אומרים, כשאני ישנתי, היה לי טוב. השינה מרגיעה אותי, אני קמתי עם השינה, הייתי רגוע. איך אני יודע שהוא סובל? גם שהוא לא יודע שהוא סובל. כי אני יודע את המהות של הסבל. הרי זה לא שהוא זוכר שהיה לו טוב. כשהוא מתעורר, הוא אומר, עכשיו טוב לי, כי אני לא זוכר מה היה. נכון. אף אחד לא אומר, ישנתי, אני זוכר על מה חלמתי והיה לי יותר טוב מפה. זה תמיד, אני לא, כאילו אם אתה אומר שהשינה זה טוב, זה בדרך כלל כי אתה אומר, אני לא זוכר, אני כאילו קמתי נקי, למה? כי חמש שעות לא, אתה לא זוכר מה היה לך. אם עכשיו חמש שעות האחרונות נמחק לך מהממורי, אז אתה תגיד איזה תחושה רגועה. אבל זה, אבל לא, אבל עדיין אתה חמש שעות נאבקת. זה הכל. עכשיו, הוא לא זוכר, זה לא שמישהו אומר, תקשיב, אני הייתי שם, היה לי יותר טוב, הוא פשוט לא זוכר מה היה לו. עכשיו, כשהוא מתעורר מהמדיטציה, הוא אומר, איזה תחושה טובה. למה תחושה טובה? כי מחקו לך את הזיכרון של 5 דקות, של 10 דקות. למה אתה אומר שמחקו את הזיכרון? כי הוא לא זוכר מה היה. הוא לא זוכר מה היה? לא, תבדוק, תשאל אותו. ומה עשית ב5 דקות האחרונות? הוא אומר לך, לא יודע, לא זוכר, הייתי צפתי, חרפתי. זה לא מדיטציה. תבדוק. לא, בטרנסנדנטלית, תבדוק. תברר. בדקתי, זה לא ככה. אז מה כן? מזכך לך את המחשבות. כי? לא, לא, רגע. כמו שאתה חושב על משהו, לא? לפני המזכך, בוא נדבר עם טוב או רע, אם היה לו טוב, תחושת שחרור או לא. כן, שמגדיר את זה כטוב. לא, על המזכך נדבר רע, בוא נדבר על תחושת שחרור. בן אדם שאומר, עשיתי מדיטציה והרגשתי שחרור, ואתה אומר לו, ומה עשית, ומה חשבת במדיטציה? הוא אף פעם לא מגדיר על מה הוא חשב, על מה חשב, מה על הנשימה, על האף, מה הוא חשב. כן. כן. שנייה, עכשיו שים לב, הרבה פעמים הוא חושב על הרבה דברים, אבל אמרו לו, תזכור שאתה חושב על זה. אז הוא לא זוכר שהוא חשב על הדברים. תראה, בסופו של דבר, כשהוא חשב על האף, הוא כמה התרכז בו, התרכז בנקודה אחת. התרכז. הוא תוך כדי שהוא מתרכז, הוא ידע שהוא מתרכז.
הוא רצה להתרכז. הוא מאוד רצה להתרכז, כי הוא הצליח להתרכז, אז הוא מאוד סבל. מבחינתי הוא משוגע, כל אחד משוגע 10 דקות רוצה שעה, ואחד 10 דקות הוא מתרכז בקיר. מה ההבדל? כל זמן שהתודעה קיימת, יש לה רצון, יש לה רצון, יש לה סבל, לא משנה את סבב את זה. בין אם אתה זוכר מה רצית, ובין אם אתה לא זוכר מה רצית, בין אם אתה זוכר מה עשית, ובין אם אתה לא זוכר מה עשית, לא משנה. היית קיים ב-30 דקות האחרונות. אז חווית החוסר, לא משנה מה הצובב את זה. פשוט אני לדעתי, הוא תרשים קצת את הסבל, כאילו זה צריך להרגיש את הסבל כזה חזק בשביל... גם עכשיו אתה לא סובל כל כך, אף אחד לא סובל. מתי ראית תמיד שהוא שסובל? גם משהו שצועק מכאבים. בסדר, הוא לא... מה אם הוא צועק? זה שהוא צועק זה לא משהו שהוא סובל. סבל זה משהו פנימי בכלל, זה בכלל לא קשור לכמה אתה צועק. זה שחסר לך משהו, זה סבל, חסר לך כל הזמן. אבל אם זה צועק מכאבים, זה לא משהו סובל כרבה, זה משהו עכשיו צועק. יש הרבה אנשים שהם לא צועקים, הם סובלים הרבה יותר מאשר אנשים שצועקים. יש הרבה כאלה. מה אתה רצית להגיד? לא, אני בא לתת לסבל של נגיד סטרס. ואז אתה עושה תרגילי נשימות וכאלה, אתה מעלים את הסטרס. אז זה, אבל יש לך סטרס אחר עכשיו. אתה בסטרס לאחז בנשימות. זהו, אתה היית חושב על משהו להתרכז. אתה אחרי זה מפחד. לא אחרי זה, טוב כדי. לא, אני מבין גם שזה עושה משהו. אני מסכים איתך, אני מכיר בן אדם שהיה רעב, הוא אכל וזה עזר לו, אבל זה החליף בעיה בבעיה. נכון, הנה עובדה. היה רעב, אכל, הפסיק, לא היה רעב. אוקיי, אני נכנסתי לכמה מצבים של סטרס, וניסיתי כל מיני דברים, גם לאכול ניסיתי. כל מיני דברים לאכול שלא עזרו לי, נשימות כן עזרו לי. לאותו תוספת זמן. כשעזרו לך, מה חווית? ירידה בסטרס. בסטרס? שהיה קודם, אבל עכשיו יש לך סטרס אחר. אתה אומר, למה אתה קורא לזה סטרס? למה אתה לא כל היום היית בנשימות? כן. היה לך טוב? כן. רגע, למה אתה לא כל היום עושה את זה? זה גם מעייף. ראית? אז היה לך סטרס תוך כדי שעשית את זה, זה עייף אותך, לכן הפסקת. וגם שחושב לא אמרתי זה מעייף. אני אמרתי שלא, חכה, רגע, תעצור, חכה. היה לך סטרס, אם כל היום היית ברוגע, אז היית חוטף סטרס כל כך גדול, שהיית אומר, אתה יודע, הייתי ברוגע מזה, חטפתי עצבים מזה שאני רגוע, אז אמרתי, בוא נלך נריב עם מישהו 5 דקות, אל תשאל איך נרגעתי. הפוך, רק עברת צד לצד, זה הכל. אתה נגיד, רב עם מישהו 10 שעות, ואז אתה אומר, אתה יודע, שעה אחת נחתי. אל תשאל איזה רגוע הייתי, אבל אם היית 10 שעות נח, אני מסך, היית אומר, בא לי לריב עם מישהו, אתה אומר, אל תשאל איזה כיף היה לי, רבתי עם מישהו. רק החלפת צורה של בעיה. לא פתרת שום דבר, בתוכך הסבל נשאר. אם זה היה כל כך טוב, היית נשאר בסטרנד ב... זה לא מבקר. שאתה אומר שזה מעייף. לא, אבל זה לא פתר כלום, זה כמו נגיד, כואב לך ברגל, אז תן מכה ברגל השנייה. זה בסך הכל החלפת, העברת את הסרט של הבעיה. אני אספר שזה לא פתרון אחר. אין ספק שזה... אבל זה לא פותר כלום. אבל הוא מדבר איתך...